בגיל 14 קניתי לעצמי פדי מהטיפים של המשמרת. מהכסף ההוא היום יש לי אקדמיה לציפורניים. בכיתה ח' עברתי חרם. לא היו לי חברות, הייתי יושבת במסדרון כשכולן צוחקות עליי בפנים. לא סיפרתי לאף אחד, כי כבר אז התרגלתי להתמודד לבד. בגיל 14 כבר עבדתי במלצרות, שעות על הרגליים, כי הבית לא היה מקום לברוח אליו. ההורים שלי היו מבוגרים, הרגשתי שהם חיים בעולם אחר. לא היה מי שיבין אותי או יכוון אותי באמת. אז למדתי לקחת את עצמי בידיים. הכסף הראשון שלי הלך על פדי. זה היה הרגע הראשון שבו הרגשתי שיש לי שליטה על החיים שלי. בגיל 18 נרשמתי לקורס ציפורניים. רציתי דרך שתבנה לי ביטחון שלא היה לי. התחלתי לעבוד מהסלון של ההורים. בנות נכנסות, מסתכלות על ההורים שלי מאחור ואני רועדת. התביישתי בבית, ברעש, בגיל שלהם. פחדתי שיחשבו שאני לא מקצועית, שיראו מאיפה באתי לפני שיראו מה אני שווה. אחר כך עברתי לחדר שלי. זה היה פדיחה, אבל גם מבחן. אמרתי לעצמי, אם אני לא אתמיד עכשיו, אני לא אצליח לעולם. בגיל 21 עברתי לעיר אחרת. פתחתי את הסטודיו מאפס. הרווחתי 3,000 שקל בחודש, וזה שבר אותי, אבל גרם לי להרגיש שאין לי על מי להישען חוץ מעל עצמי. ניסיתי, נכשלתי, תיקנתי, חקרתי הכל לבד, כי זה מה שהחיים לימדו אותי, ללמוד לבד, עד שהיומן התמלא. היום אני בעלת אקדמיה מצליחה לציפורניים. אני מלמדת בנות שהיו פעם אני, כאלה שמרגישות לבד, חסרות ביטחון, אבל מלאות פוטנציאל. אני רוצה שיבין, אם את מתחילה מאפס, זה לא אומר שתישארי שם. אם הסרטון הזה נגע בך, תשתפי אותו עם מישהי שצריכה לשמוע את זה.